העיקר ה-16 זה תיקון המעוות. נשארו לנו עוד 4. תיקון המעוות במה שיכול לתקן, כמו שכתוב ביונה נביא, בירא האלוהים את מעשיהם כי שבו מדרכם הרעה ומן החמס אשר בכפיהם. לדוגמה, אם יש דברים שבין אדם לחברו שהוא גזל את חברו או חמס את חברו, לא יתכפר עוון עד שישיב את הגזלה. אם ציער את החבר והציק לו, לא יועיל. אם הלבין את פניו או סיפר על הלשון הרע, לא יועיל ולא יהיה לו כפרה עד שיבקש מחילה וימחל לו מכל הלב. וראוי לבעל תשובה לעשות כך קודם הוידוי, כדי שיתרצה בוידוי. זה דוגמאות, אבל יש הרבה.